השמורה ההיסטורית והאדריכלית נסבר, חצי אי אשר נחרט בים השחור, עיר עתיקה עם פנים מודרניות, מקום בעל משמעות גלובלית המהווה חלק מהמונומנטים המוגנים לפי אונסקו. זוהי נסבר, מרכז תרבות אשר מרופדות בו שכבות היסטוריות של תרבויות רבות. המתיישבים הראשונים היו הטרקים, בסוף האלף השני לפני הספירה. הם קראו לעיר מסמבריה. אחר כך מגיעים היוונים, במאה השישית לפני הספירה, ו400 שנה לאחר מכן גם הרומאים. בזכות שני נמלי הים שלה, הייתה לעיר משמעות מסחרית גדולה. במשך כל העת העתיקה שמרה על יחסים טובים עם כל טבעת ערי הים השחור, האגאי והים התיכון. במוזיאון הארכיאולוגי בעיר נחשפים ממצאים רבים המעידים על חיי כלכלה, תרבות ורוח עשירים מהתקופה ההיא. בעולם הראשון ניתן לראות תחביר כבוד של מנהיג טרקי. העולם השכן מיועד להשפעת היוונים מהתקופה. מספר רב של תחבירי כבוד לכבוד אישים מכובדים, לוחות שיש אשר תיעדו את החיים האדמיניסטרטיביים של מסמבריה, ופסלי סגידת אלילים מגוונים המצביעים על חיי תרבות עשירים של תושבי מסמבריה. בואם של הרומאים מחזק את עלייתה של העיר. היא ממשיכה לסחור, לחרות מטבעות ולפתח את אומנויות המקומיות. עם חלוקת האימפריה הרומאית, התפקיד של מסמבריה מתחזק אף יותר. מתחזק הקשר עם קונסטנטינופול, נבנות טירות מסיביות ובזיליקות נוצריות. בסיסי שיש ועמודי כותרות אינם חלק מן העיצוב הפנימי של מבנים מתקופה זו. התרבות העתיקה הזאת, אשר נולדה תחת השפעה הטרקית, יוונית ורומאית יחד, הופכת את נסבר לאוצר ארכיאולוגי. בימי הביניים העיר נקראת כבר מסמבריה, והשליטה בה כל הזמן מתחלפת בין הבולגרים לביזנטים וחזרה. דוגמאות של כנסיות מימי הביניים מראים כי העיר הפכה לאחד המרכזים הרוחניים העיקריים של הנצרות המזרחית. תנופה גדולה מקבלות המלאכות האומנותיות, מפסלים, ציירים ויצרים מותירים את חותמם הנפלא כעדות לתקופה ההיא. היופי העתיק והעדין מעודר בפאר קיסרי וההשראה הרוחנית מן הנס הנוצרי. מספר הכנסיות עולה ל-40, כאשר 26 מהם נשמרו עד היום. ישנו אוסף איקונין עשיר בנסבר, בעולם הרביעי של המוזיאון, הבתולה מריה, ישו פנטוקרטור ולידת המשיח הם דוגמאות נפלאות של האיקונין. כס מלכות ההגמון ושערי מלוכה מאשרים כי הדת מעולם לא הייתה זרה לפאר. בכיכר המרכזית של נסבר העתיקה מתנוססים שרידים של בזיליקה בגודל של 3 ספינות, הכנסייה סופיה הקדושה. היא הייתה חלק ממעונו של המטרופוליטן של נסבר, מאז תחילת המאה השישית, מטויחת בטיח ומקושטת בציורי קיר. היום המטרופוליה הישנה, כפי שהיא מכונה, היא שריד אדריכלות ומקום אהוב לצילומי התיירים. כנסיית סטפן הקדוש נבנתה בין המאה ה-11 ל-13 ונקראת המטרופוליה החדשה. העיצוב הפנימי שלה עשיר בסצנות מחייה של האם הקדושה. תקופת ימי הביניים המאוחרים מביאה השפעה חדשה בבניית בתי המקדש. זו הייתה התקופה של הממלכה הבולגרית השנייה, ואסכולת טרנובו מגבירה את השפעתה ברחבי כל המדינה. דוגמאות מאותה התקופה הן הכנסיות ישו פנטוקרטור ויואן ליטוגרטוס הקדוש. במאה ה-15 העיר נופלת תחת שליטת האימפריה האוטומנית ושוב משנה את פניה. עדות לסגנון האוריינטלי של אותם זמנים זו למשל המזרקה ליד המטרופוליה הישנה. אולם נסבר העתיקה, בצורה בה גם היום מקסימה אלפי תיירים, נוצרת במהלך הרנסנס הבולגרי. במהלך המאה ה-18 חיי הכלכלה והתרבות נמצאים בעלייה. השאיפות שנצברו במשך מאות של שנים עכשיו באות לידי ביטוי ביצירת הבית המסורתי של נסבר. מדהים ביופיו הטבעי וכלילותו, הוא גם מתחנחן בדרכו שלו בתשומת הלב הממוקדת לעיצוב הפנים בכל פרט.
היום העיר מוערצת על ידי תיירים מכל רחבי העולם שמגלים מחדש את נסבר על מפת התיירות ההיסטורית והתרבותית. בשל המונומנטים ההיסטוריים הרבים מהתקופות השונות, העיר העתיקה נסבר נכללת ברשימת האנדרטאות במורשת העולמית של אונסקו.